שלום, כאן לרמונט, מבית הספר לניקיון, והיום אני רוצה לדבר איתכם על איך עובד ניקיון צריך להיראות בשטח, וכמה חשובה הקפדה על הפרטים הקטנטנים שלא תמיד נראים לעין. עובד ניקיון טוב צריך לא רק לנקות במקצועיות, אלא גם להתלבש במקצועיות, עם נעלי עבודה סגורות ובגדי עבודה זוהרים, בכדי למנוע החלקה או התקלות במרחב, להכיר את חומרי הניקיון ולדעת כיצד להשתמש בהם נכון, ולכן בחברת ניקיון טובה החומרים הם תמיד זהים והשימוש בהם מוסבר לעובד גם אם אינו דובר את השפה. לעתים קרובות נעשים שימושים בחומרים אשר דורשים עזרי בטיחות כמו מסכה, כפפות או משקפי מגן, ועל מפקח החברה לאכוף ולהקפיד תמיד את השימוש הנכון בהם. הקפדה על עזרי בטיחות לא רק תמנע מחלות ובעיות רפואיות לעובד, אלא גם תמנע תביעות נזקי גוף ואי נעימויות מיותרות בעתיד לחברה. וזכרו, עובדים מקצועיים ומוגנים שווה עבודה בטוחה ואיכותית. לעוד טיפים לחצו עוקב.